כנסת נחמן שי, שלום. המחנה הציוני, שלום לך ירון אברהם, שלום, שלום גם לך, ואנחנו נעשה ככה מעבר לנושא אחר שעומד על סדר היום, וזה עניין הבחירות בקק"ל. היום העבודה תבחר את הנציג שלה, שבעצם יהיה בסופו של דבר יושב ראש קק"ל. נכון, אלו 700 ציר ועידת העבודה, הם אלו שיבחרו, זה הגוף הבוחר שבעצם יבחר את יושב ראש קק"ל הבא. יהיו 4 מועמדים, חבר הכנסת נחמן שי שהסיר אתמול את מועמדותו, חבר הכנסת דני עטר, אפי שטנצלר שהוא היושב ראש המכהן, ומיכאל ביטון שהוא ראש מועצת ירוחם. הקרב הזה לכאורה נשמע קצת אולי משעמם, את יודעת, לא תמיד זה בכותרות, איפשהו בקק"ל, לא, הצופים שלנו לא כל כך מבינים למה אנחנו מתעסקים בזה, אבל בשורה התחתונה, מעבר לבחירה הפרסונלית, יש פה גם קרב בעבודה בין חברת הכנסת שלי יחימוביץ' שבעצם תומכת, תכף נגיע לזה, היא תומכת אבל... במיכאל ביטון, וחבר הכנסת הרצוג שתומך בדני עטר. אז ראשית כל, חבר הכנסת נחמן שי. קודם כל, ערוץ הכנסת תומך בנחמן שי, נגיד. כן? לא, סתם אני אומר. לא, לא ידעתי. כולם... זה היה עוזר לך. כן, ערוץ הכנסת זה שחקן טוב. שאנחנו, שאנחנו יש לנו איזשהו מנדט בכלל, ויש לנו איזה קול. תמיד, לא, אבל סיבכתי אתכם. למה פרשת מהמרוץ? כי כשאני נכנסתי לפני 6-8 שבועות, זה היה קרב ביני לבין אפי שטנצלר. אני נכנסתי כדי להביא באמת שינוי בקרן קיימת. אני מקווה שמאמינים לי, כי כבר אי אפשר לדעת אם מאמינים למישהו פה. וזה היה ביני לבינו. ועשיתי הערכת מצב, וישבתי עם אנשים שמכירים את הקרן הקיימת, ואותו בנינו קמפיין כמו שצריך. ועברו כמה שבועות, ופתאום הגיע דני עטר ממקום אחד בתוך המפלגה. דני עטר, עם כל הכבוד, הוא 4 חודשים, 5 חודשים בכנסת, הוא רק התחיל, לא הערכתי בכלל שהוא כבר ערוך ומוכן לצאת מהכנסת, אני כנסת שלישית, למאבקים מחוץ לכנסת, אבל אמרתי לעצמי זה בסדר. ואז ביום שלישי האחרון הגיע מיכאל ביטון, ופתאום הקרב הזה הפסיק להיות קרן קיימת לאן וכל הדברים האלה, אלא ראש בראש, של שני חבריי, בוז'י מצד אחד, הרצוג ושלי יחימוביץ'. שעד היום אגב לא מוכן להגיד במי הוא תומך. עד כמה שאני יודעת, כמה שאני כאן. אני מניח שהוא תומך בדני. אני מניח שהוא תומך בדני. למה הוא לא אומר? ואז אני לא דוברו. ואז... זו שאלתי את ירון. אני שאלתי... הוא לא אומר, כי זה סבך אותו פוליטית, במידה והוא לא יבחר. בינתיים אני בניתי קמפיין כמו שצריך, והייתי אומר, הערכתי שיהיו לי כמה מאות קולות. וזה היה יכול להיות מאוד טוב. אלא שברגע שזה נהפך ראש בראש, שני הראשים, הטייקונים. כן, שתי קבוצות, הטייקונים, כן, שתי הקבוצות, יכולת להרוויח דווקא, אתה יודע, כאילו שניים רבים, לא מספיק, עשינו גם את זה. עשינו את החשבון הזה. לא עשיתם סקרים, אבל, כי סקרים לא עושים מגופים כאלה קטנים. לא, המרוויח עשוי להיות אפי. כי אנחנו שלושתנו מייצגים את המחנה שלא רוצה לראות אותו ממשיך בתפקיד. זו הנקודה. ואז אמרתי לעצמי, אני עלול קודם כל לראות בעצמי ברגל, בגלל ש... איפה יישאר, אנחנו כולנו נקזז אותו, ושתיים, אני לא משתייך בנושא הזה, לא משתייך למחנות, אני חשבתי שבאמת רוצים להביא לקרן הקיימת, אני עדיין חושב כך, מנהל שיש לו רקע, ניסיון ועוד כמה תכונות כאלה ואחרות, כדי לנהל את הארגון הזה. אתה לא מאלה שחשבו שצריך לסגור את הקרן הקיימת? זה שאלה נפרדת. מילאה את, למה? כי, בסדר, בואו נתמודד גם עם השאלה הזאת, האם נשאר לקרן הקיימת מה לעשות בשנת 2015. פורמלית, ב-2015, היא עדיין בעלת קרקעות בסדרי גודל של מיליארדים על מיליארדים, בשמו של העם היהודי, בכספים שהגיעו לפני קום המדינה, והאדמות שנרכשו בשמה. בחוק אחד פשוט אפשר להעביר ולהעתיק, או להעביר את הבעלות מקרן קיימת למדינת ישראל. הדברים האלה נבחנו, תאמיני לי, במשרד המשפטים יותר מפעם, בעיקר כשהתברר שהקרן הזאת מתנהלת בצורה גם חשוכה, גם רחוקה מהעין הציבורית, וגם כנראה... אז אדרבה ואדרבה. בפגמים. עכשיו, אגב, יש דוח של מבקר המדינה, שאנחנו כבר יודעים על טיוטה שלו, שהולך... שהוגשה אתמול. נכון, שמתחיל את התהליך של לעשות שם סדר. זה מעניין שהמבקר מפרסם, העיתוי שהוא מפרסם, הרי היה יכול לפרסם... הוא לא פרסם. היה יכול לפרסם מבעוד מועד, כדי שלקראת הבחירות לראשות הגוף החשוב הזה, היה חשוב מאוד. היינו יכולים לדעת כמה כסף מסתובב שם, ומה הוא מצא לגבי התנהלות. 5 מיליארד שקל. ואיך הכסף הזה מתנהל, ולאן הוא מופנה, ומי האנשים המוטבים, לפי איזה שיקולים, שנהנים גם, שיש פה הרבה מאוד כספים שמגיעים למה שנקרא מקורבנו. אורית, גם צריך להזכיר שהממשלה מפילה פעם אחר פעם את כל הצעות החוק להחלת שקיפות על הקרן הקיימת לישראל. רק מחר יש דיון
הוועדה לביקורת המדינה. זאת אומרת, יש שתי שאלות באמת נפרדות כאן. עכשיו, האם יש מה לעשות בהינתן המצב הנוכחי בקרן קיימת לישראל? והשאלה הנפרדת זה האם צריך בכלל את הקרן הקיימת לישראל, ואם בכלל צריך בעצם את התקציבים שדיברת על מיליארדים, 9 מיליארד לדעתי. לא, אני חושב, אני 5, אבל אתה יודע, כבר כשמתחילים לזרוק מספרים בסדרי גודל, אם הייתה שקיפות, היינו יודעים. הם לא חשובים. תראו, השינוי הזה צריך להתרחש. קרן קיימת לא יכולה להיות. תראו, זה גם ארגון של העם היהודי. זה ארגון גלובלי. אני פגשתי עשרות צעירים שהגיעו מחוץ לארץ, ושהם משוועים באמת לשינוי. הם דיברו, גם דיברתי איתם, דיברו איתי. אני כבר לא הפרטנר שלהם, אבל זה מה שאני רוצה לשאול אותך. תראה, אפי שטנצלר, אתה אומר שהוא צריך לסיים את תפקידו אחרי 10 שנים, אפילו שלא לדבר על כל הפרשיות שחלקם אנחנו יודעים, וחלקם לא. רביב דרוקר פרסם תחקיר מאוד גדול. ולא, גם אחרים, גם היה לחסון. נכון, הוא לא היה היחיד. אבל יש עוד שניים. דני עטר, אתה הזכרת שהוא 4 חודשים בכנסת. בן אדם שקיבל את המנדט מהציבור על מנת להיות חבר כנסת, ואחרי 4 חודשים אומר, רגע, אני בעצם רוצה בכלל תפקיד אחר. זו בעצם הייתה מקפצה לתפקיד הבא שלי, שהוא קצת יותר אטרקטיבי מבחינת התנאים שלו וכל מה שנלווה לעניין הזה. וגם מיכאל ביטון, שהוא ראש עירייה מכהן בירוחם, ראש מועצה, שלפי מה שאני מבינה, עשה שם הרבה מאוד דברים חיוביים וטובים, אבל זה לא פול טיים ג'וב להיות ראש מועצה. מיכאל אמר שהוא יעשה את זה בהתנדבות. אז הוא אמר שהוא יעשה את זה בהתנדבות, ואני הבהרתי לו שהדבר הזה בלתי אפשרי. אני מניח שאם הוא יבחר, הוא יעזוב את ירוחם, הוא לא יוכל להיות שם, הוא לא רוצה כרגע לומר את זה. תשמעו, זה מה שיש, כמו שאומרים אצלנו. ברגע הזה, הקרב הוא קרב מחנאי, די טיפוסי, לצערי. נחמן, אבל שאלה פוליטית לא נעימה. לחצו עליך, נקרא לזה מחנה דני עטר, לעזוב, כשאם לא יחסלו איתך חשבונות בהמשך וכדומה. איתי לא עושים חשבונות ולא חסלו אותי. היו אליי פניות משני המחנות, שאני לא אפגע בהתמודדות שלהם. זה גם היה מרכיב בשיקולים שלי. כי אני חשבתי למה לא אתה, למה אתה לא פנית לדני עטר? למה שאתה תגיד לו, דני היית 4 כמובן, אבל הם אמרו, אנחנו עכשיו כבר ערוכים עם הגיבוי והתשתיות וכן הלאה, גם אני ערוך. בקיצור, תשמעו, בקיצור, הרוח הגבית של יושב ראש המפלגה, אתה אומר, אני לא פודה גורמים חזקים בתוך המפלגה, אני חושב שזה הגברה ברגע שהקרב חרג מהמסגרת של קק"ל והפך להיות לעניין עבודה פנימי, שהוא אצלנו חלק מהחיים הפוליטיים, אמרתי לעצמי, לי אין כבר מה לעשות שם, עכשיו שאני חבר כנסת. אבל זהו, אבל בכנסת כן יש לך עוד מה לעשות. המון, ואתם תראו אותי הרבה, כולל באולפן הזה. חבר הכנסת נחמן שי, תודה רבה לך. תודה.